אבל בזכות, שוב פעם, עוד הפעם, תבינו, אדם זוכה להתקרב לצדיק, אז במקום שיהיה 7,000 שנים או 10,000 שנים בחלל הפנוי, הצדיק מעלה ומתקן את הכל. לכן כתוב שיקום כל צדיק ובמשענתו בידו. מה זה משענתו בידו? שהם ילכו בבתי קברות ויראו שם בהר הזיתים מצבה של פלונים. אז מה יעשה אותו צדיק? נאמר הרב ברלנד קם עכשיו עם המטה בידו. עכשיו הוא רואה אחד מאנשי שלומנו, מה הוא רואה? הוא נתן לו פדיון, הוא קרא 7 תיקונים כלליים לרפואתו, הוא היה בעצרות ברמלה, הוא עזר וסייע. אז מה הוא עושה? טק, נותן לו מכה, והוא קם לתחיית המתים. בינתיים, ליד הקבר הזה, קבור עוד אחד שהוא ברסלבר, אבל היה מתנגד. נו, מה הוא עושה? מה הוא עושה? מתחיל לבכות, כאילו, להחיות אותו, הוא לא יכול להחיות אותו. אז הוא מדלג עליו, וממשיך הלאה לעוד קבר. וזה מה שעשו הצדיקים, יעברו מקבר, והם יקומו את אלה שהיו מסונפים אליהם, קשורים אליהם, הם יקומו אותם בתחיית המתים, הגם שמה? שמצד מעשיהם, הם היו צריכים להישאר פה בחלל פנוי עוד כמה אלפים של שנים. אבל עצם זה אז שמעו רבותיי, שיחה שהמפקח יואב שאל את הרב ברלנד, שאל אותו את השאלה הזאת, ואני אמרתי לו שהוא ישאל אותו, שהוא היה זה, אמרתי לו, תשאל את הרב ברלנד את השאלה הזאת. מה השאלה? אמר, תשאל את הרב, האם הרב יש לו כוח להקים יהודי פשוט תמים, שחתם הוראת קבע לשובו בנים? נכנסו אליו שדרים, ואמרו לו, תשמע, שובו בנים, הרב ברלנד, אבל יש עליו כתבות בטלוויזיה, לא, זה סתם שטויות, טוב, בסדר, ברוך השם, אני מאמין, זה סתם שטויות, כן, אני מוכן, חותם לו הוראת קבע, אבל חוץ מזה, הוא לא חסיד שובו בנים, הוא לא קרא תיקונים, 7 תיקונים כלליים, לא היה בעצרות, לא היה באומה, לא טה. האם הרב מקים לתחייה גם בן אדם כזה? מה הרב אמר לו? אמר לו, כל מי שתמך בי, אפילו בעקיפין, אפילו בלא יודעין, גם כאן היה קיום אותו בתחיית המתים. צד ג' צד ד' גם כן קיום אותו בתחיית המתים. עכשיו, אני אמרתי פעם משל למה דבר דומה? ל100 אסירים שהיו בבית הסוהר. כולם נגזר עליהם להיות 100 שנה בבית הסוהר. בא איזה שר הביטחון ואמר, פלוני אתה, צא מבית הסוהר. אתה תצא מבית הסוהר אתה נשאר. מה הוא מרגיש זה שנשאר בבית הסוהר? למה הם זכו? למה? כי הם עזרו לי כשלא הייתי שר. זה לקחתי טרמפ, שעמדתי ברחוב, לקחתי טרמפ. אני זוכר לו את הטרמפ, בוא צא החוצה. אתה, פעם נתקעתי בעלו תימן, לא היה לי כסף לאכול. אמרת אח שלי, בוא קח כסף, אני אזמין אותך לעלו תימן, צא החוצה. אבל אתה, אני יום אחד הייתי בתל אביב, לא היה לי כסף בתחנה מרכזית, וקיללת אותי, ביזית אותי, ועשית תוכניות בטלוויזיה, ומה לא? תישאר פה אדוני. גודל הצער של זה שישאר עוד 100 שנים, אי אפשר לשער ולתאר את הגודל של אותם שלא יקומו בתחיית המתים ויראו איך שזה קם וזה קם וזה קם וזה קם ואני לא קם. לא אני חס ושלום, לא עלינו. לא עלינו. לכן רבותיי, צדיק יסוד עולם, נחל נובע מכל חוכמה, בשמחה באמונה, רבנו נחמן בן שמחה, ובן פגם, זכותו יגן עלינו, ועל כל ישראל אמן. נו, אז שווה לישראל לאומן כל ראש השנה? שווה להתפלל ערבית עם הרב? שווה לבוא במוצאי שבת איחר? שווה לעשות שבת עם הרב?